רונית גדיש היא המזכירה המדעית של האקדמיה ללשון העברית. היא יושבת על הכיסא שהראשון היושבים בו היה זאב בן חיים. היא תרצה על התחרות בין שורש ומשקל, מבט על החלטות האקדמיה ללשון העברית במינוח ובדקדוק, וידע רב לה בארגון הדברים האלה ובהפקת לקחיהם. בבקשה. אל פרופסור בן חיים התוודעתי כששימשתי לעוזרת מחקר בהכנת הספר במלחמתה של לשון, לפי בקשתו של מורי פרופסור בר אשר. בפגישות בביתו תמיד הציע לי קפה ושוקולד. בפעם הראשונה כששאל במה תשתי את הקפה, לא הבנתי מה זה משנה באיזו כוס לשתות. הוא קלט את מבוכתי ובחיוך תרגם לעברית עדכנית עם מה תשתי את הקפה. עם הזמן התוודעתי גם לעברית המשובחת שלו בכתב. בן חיים היה איש חם ומלבב, אך ייחודו היה בשילוב המפתיע של חוקר דגול ואידיאליסט נלהב של העברית. הדבר בא היטב לידי ביטוי בספרו הנזכר, שחלקים רבים ממנו הם דברים שאמר בדיוני מליאת האקדמיה ללשון העברית. בישיבת המליאה של האקדמיה לפני כ-17 שנים ערער בן חיים על החלטת דקדוק שאושרה בישיבה קודמת. ההחלטה הייתה לנקד את המילה תעוזה בדגש בזין, כפי שמתבקש מן השורש עזז. באותם הימים חידשנו מנהג לדווח לחברי האקדמיה על ההחלטות שהתקבלו מיד לאחר הישיבה. בן חיים, בן 91 באותו זמן, נזעק עם קבלת סיכום ההחלטות והודיע מיד שהוא מערער על ההחלטה. לישיבת המליאה הבאה הגיע מוכן ומזומן להרצות את טענותיו, וכדרכו, בשעה שרצה לשכנע, לבש חליפה ועניבה מהודרות, וקרא מן הכתב דברים שהכין מראש, שהודפסו בעבורו באותיות גדולות. לאחר דיון התהפכה ההחלטה הקודמת, ונקודה של תעוזה נקבע בשורוק על דרך גזרת עין וב. בהרצאתי הבחן כמה מקרים שבהם התחבטו חכמי הלשון בשאלה אם להכפיף את צורת המילה לשורש ולגזרה או להניח לה כפי שהיא גם במחיר שינוי וגיוון של השורש. כל מי שאמון על מבנה המילים בעברית לדורותיה מכיר היטב את התופעה הרווחת למדי של תנודות בשורשים העלולים. מדי אם נזכיר את טוב ואיטב, פוצץ וניפץ, חי ולחיות ועוד רבים. ואולם, עניין אחד הוא מה שירשנו, ועניין אחר הוא מה שיצרו בני הדורות האחרונים ביודעין ובלא יודעין. כיוון שכבר הזכרתי את תעוזה, אפתח במשקל זה. כמה וכמה מילים נתחדשו בעברית החדשה בתבנית הפותחת בתו שוואית ומסיימת בה' ובה מקום משתי אותיות שורש ושורוק ביניהן. רוב החידושים שייכים לגזרת עין וב, רוב אך לא רוב גדול. תאוצה, תגובה, תהודה, תזוזה, תזונה, תחושה, תחולה, תסוגה, תעופה, תעוקה, תצורה. ואולם משקל זה ספח אליו גם מילים ששורשיהן מגזרות אחרות. מגזרת למדיות תאונה ותקורה, מגזרת הכפולים תאותה ותעוזה ובשלב מסוים גם תחוקה, ומגזרות פה הפועל תצוגה, תסועה ובעבר גם תלודה. האם נתנו מחדשי המילים הללו את דעתם על שאלת התאמת השורש למשקל? ושאלה לעצמה מה הביאם לבחור במשקל הזה ולא במשקל המתאים לשורש? בכמה מקרים אפשר לדעת או לשער את התשובה? המילה תסועה חודשה בוועדה למונחי כלכלה של ועד הלשון, וכך נאמר עליה. אמנם למושג זה יש מונח עברי והוא תבועה. אך הועיל ונתייחד לו מכבר השימוש לתבועת השדה, ולדעת אנשי המקצוע עלול השימוש בו לגרום לבלבול, מניחה הוועדה את המילה תסועה מלשון נשא פרי, ומן השורש סין וו א', זה מתועד משנת תשין ב'. את המשקל בחרו מן הסתם בהשראת תבועה, ואת השורש השעינו על המילה סי. המילה תאותה, המונח תאותה נשקל בלי ספק במשקל תאוצה, בדומה לצמד יצוא ויבוא של ביאליק. החידוש נעשה להערכתי באקדמיה, המונח מופיע במילון למונחי מכניקה משנת תשין למד ג', ואילו במילונים הכלליים הוא נזכר לראשונה במילון מאמצע שנות התשעים.
גם את תלודה שקלו על פי המילה ההופכית תמותה שמקורה במקרא, אולם לצד תלודה נתחדש ילודה, ולימים הוריש המילה זו את צרתה. את המילה תקורה אינני יודעת מי חידש ומתי, אי שם בשנות ה-60 או אפילו ה-50, ומכל מקום נראה שאפשר להסבירה בקשר ההדוק לתקרה. איזה מין שינוי מסוים של תקרה. חלק מן המילים שמניתי לאל ספגו ביקורת, ואנשי לשון דרשו להתאימן לשורשן. כך במילים תאונה, תעוזה ותצוגה שהשתרשו, וכך במילים תחוקה ותלודה ששורשו. חמש המילים הללו חודשו במחצית הראשונה של המאה ה-20. תאונה מיוחסת לביאליק, אולי בהשראת המילה תאונים שביחזקאל. אל סיפור חידושה של תעוזה התוודעתי בזכות אתר עיתונות יהודית היסטורית. במאמר פרי עתו השנון של ארי ז'בוטינסקי, בנו של ז'בוטינסקי, משנת 49 בעיתון חירות, הוא מוסר את הנתונים האלה. המחדשים הם עדיה חורון, גורביץ', וסרג' גלפרין, בן דודו, מצד אמו. המשמעות היא אבנטורה, וליתר דיוק, מפעל שחרור המולדת והקמת המדינה, שהם כינו התעוזה. הזמן הוא שנות ה-20. לפי בדיקה באתר האמור, המילה חדרה לשימוש הכללי בסוף שנות ה-30 וראשית ה-40, תחילה במשמעות המקורית שבה חודשה. יש לפניכם שתי מובאות מעיתון המשקיף, שלפי ההקשר אפשר לראות שמדובר ביותר בהרפתקה מאשר באיזו תכונה של גבורה. בדרך מלאה תעוזה רבת טלטולים ויגע או סמל של אופי רודף תעוזה והרפתקאות. בהמשך היא הפכה למילה נרדפת לאומץ ולגבורה. אל המילון העברי הגיע רק בשנות ה-60, במילון החדש של אבן שושן, וללא זכר למשמעה המקורי. זו, דרך אגב, דוגמה למילה מחודשת, התופסת את מקומה של מילה ותיקה ממנה, העזה. הביקורת על המילים הללו לא איחרה לבוא. כבר בשנת 1930 תקף יצחק אבינרי את תחוקה בעיתון דבר, ששם, אגב, השתמשו בה הרבה, אני מצטטת משני טעמים, א', אין בו צורך כי השם הנכון הוא חיקוק ולא חקיקה, ב', הוא נבנה שלא כדין, הועיל ושורשו הוא מן הכפולים ולא מנחי עין וב, ומן הכפולים אין משקל תפולה. בשנת 35 הביא אבינרי במילון חידושי ביאליק את הצורה החלופית שהציע המשורר, תחיקה. במדור לשוננו לעם בעיתון הארץ התפרסמה בשנת 1946 התנגדות למילה תאונה, תמורתה הציע הכותב טענה על דרך תאווה או טענית על דרך טענית. על שתי המילים, תאונה ותחוקה, כתבו עורכי המדור כלאחר יאוש, שבשתה כיוון תעל על. באמצע השנות ה-40 יצא נגד המילים תצוגה ותעוזה אפרים טרוכה לימין דרור, בתורו עברית נכונה בעיתון הצופה. גם הוא הציע משקלים חלופיים. במקום תעוזה, תעיזה, ובמקום תצוגה, יצוגה. אבינרי הציע מצוגה על משקל משואה, ואף יש עדות לצורה תוצגת שהתחרתה על מקום זה. הביקורת על תלודה הגיעה מדוד ילין, במדור, אותו מדור לשוננו לעם מ-1940. בנימוק שהשורש חורג משאר השמות במשקל שכולם נחי עין וב. מה התמונה המצטיירת עד כאן? משקל תקולה היה חביב על בני התקופה. לא כולם מדקדקים ויודעי לשון, וכך נוצרו בו לצד מילים משורשי עין וב גם מילים מגזרות אחרות. נזכיר שגם במקרא יש מילים במשקל זה שאינן משורשי עין וב, תקופה, תרופה, תשועה ותשועה. אך לא הרי מילים עתיקות כהרי מילים שאנו יוצרים בימינו. לפני הדוגלים בתקן ניצבו כמה אפשרויות. אפשרות אחת הייתה להעמיד כנגד המילים הסוטות במרכאות חלופת משקל הולמת. בשני מקרים צלח הדבר. התחוקה פינתה את מקומה לדחיקה על דרך תפילה ותחינה, והילודה הורישה את הלודה. ביות מתון יותר של המילים הסוררות נזדמן במקרה של תעוזה ותחוקה. האפשרות שלא לשנות מן ההגייה בפועל של המילה, וזאת על ידי החלפת השורוק בקיבוץ ובדגש, תעוזה תחוקה. ואומנם, המילונים העבריים נקטו את הניקוד הזה. תעוזה בדגש שאנו מוצאים אצל אבן שושן,
במילון ההווה ובמילון רב מילים המודפס. תחוקה בדגש מצאנו אצל גור תו שינווה ואצל אבן שושן במהדורה הראשונה, אבל אחר כך כאמור המילה נעלמה מן הלשון. ועוד, היה מי שהציע לגזור את תחוקה משורש חטא ובקוף, ובכך להכניסה לגדר הדקדוק. זה היה יצחק בן צבי. הייתה גם אפשרות שלישית, להותיר את המילים על דרך עין וב. זו הייתה דעתו של זאב בן חיים בנוגע לתעוזה. אך יותר משלא ראה בעיה בניקוד תעוזה בשורוק על דרך עין וב, ראה בן חיים בעיה בניקוד תעוזה בדגש. סוגיה זו היא לוז העניין. האם מחיר שימור השורש שווה בנזק של בריאת משקלים חדשים? בניקוד תעוזה בדגש פירושו יצירת משקל חדש לכפולים, המתחרה במשקל תקילה. ויכוח דומה התנהל לאורך שנים ארוכות, משנות ה-30 לפחות, ועד להכרעה של האקדמיה בשנת תשנ"ד, על משקל הפעלה בשורשי עין עין. האם לנקד מילים כמו הסבה, הגנה, האטה, בפתח ודגש לציון הכפולים. אבא בן דוד, מן המתנגדים לניקוד זה, ראה בו המצאת תבניות מסברה. ישראל בן דוד, מן התומכים בניקוד בדגש, ניסה בתגובתו להראות שיש צורות מסורות המתאימות לתבנית המבוקשת, ולא כאן המקום לפרט את הדברים. גם בפרשת תעוזה ודומותיה, המצדדים בתעוזה בדגש, תלו אותה בניקוד תלונה במקרא, בקיבוץ ובדגש. ועם זאת, ברור שאין הדגש בתלונה משקף שורש מן הכפולים, ואין זה אפוא טיעון חזק. כאמור בתחילת הדברים, הוחלט על הניקוד בשורוק, ובצעד נוסף, רק לפני שנה, הוחלט לנסח כלל גורף שיחול לא רק על לשעבר, אלא גם על מה שעתיד להיות. ולפיו כל המילים שיווצרו בתבנית תקולה ינוקדו על דרך עין וב. ובזאת נסתם הגולל על הוויכוח ארוך השנים. בשולי הדיון הזה אזכיר משקל נוסף שכינס אליו את כל שורשי הגזרות. כוונתי למשקל הפעל על דרך פיינון. בספרות חז"ל מזדמנות צורות מעטות מגזרת עין וב, שהן ספק צורות מקור, ספק שמות פעולה, הנף, הנץ והסט. לא כאן המקום לפרט את הניקודים בכתבי היד ואת מסורות ההגייה, אך אל העברית החדשה נכנסו הצורות האלה, לפחות חלקן, בניקוד סגול ודגש על דרך פינון, כגון הסט, כך למשל במילונו של בן יהודה. אצל רשי פין, אבל לא הרבה זמן קודם, אני מצאתי הסט בצרה, יוד וצרה. בעקבות זאת אנחנו מוצאים את המונח המחודש הנע, מנחה עין וב, מנוקד בסגול ודגש במילון הטכניקה של ועד הלשון, משנת תו רשפית, זאת אומרת 28. במונחי התעמלות נקדו תחילה את המילה הנף, הנף, לפי מסורת הקריאה של שם זה, אך מאוחר יותר עודכן הניקוד להנף. בהשראת הנף נקבע ככל הנראה המונח הגף, בסגול סגול משורש גוף במונחי נגרות משנת תו רשפי חטא 28, אך בהמשך גם הוא הוכנס לתבנית הסגול והדגש. עליהן הצטרפה המילה הצף שחודשה הרבה יותר מאוחר. אין צריך לומר שהמילים בגזרת עין עין, שתיים בסך הכל, נוקדו על דרך פיינון, הסב הוותיקה והצר, הפך הרחב המחודשת ש... איננה מוכרת. ויכוחים על משקל זה לא היו ככל הידוע לי, ואיש לא ניסה להתאים לשורשי עין וב תבנית ללא דגש. בשולי השוליים של דבריי על משקל זה העיר כי בניגוד לפוריותו הבולטת בשלמים, אני מניתי למעלה מ-100 מילים ישנות וחדשות, אין למשקל הזה כל מימוש בגזרת פי ודבב להוציא את תואר הפועל היטב, ומשום מה גם לא בגזרת למד יוד. העבור אותה למשקל המם, מטל או מפל, זאת אומרת, נפעל על דרך פיינון. הנה מצאי המילים השקולות על דרך פיינון ושורשיהן אינם מפיינון. מגזרת פי יוד, מסד ומדע, שתיהן מן המקרא, מגזרת הכפולים, משק מן המקרא וכן מגף ומדף מספרות חז"ל, מגזרת עין וב, מנח, מטס, משט ומטח, כולן חדשות. אם כן, עירוב הגזרות במשקל זה אינו חדש, אבל עד העברית החדשה לא נמצאה בו דוגמה משורשי עין וב. את ניקוד המונח
מנח בדגש, ייסדו מן הסתם על הניקוד בדגש, בבניין יפעיל והופעל, הניח ומונח, וזו גם המילה היחידה מן הארבע שמניתי, שחודשה בגבול ועד הלשון והאקדמיה, כך בן חיים היה מתנסח. משלוש האחרות המילה מתח היא הוותיקה יותר, ומהלכת משנות ה-40, כגון בצירוף מתחי אש, מתחי יריות וכן מתח של גידופים. מטס ומשט מופיעות בשנות ה-60, כידוע אין אלו הצורות הצפויות במשקל המם. בנוגע למטח אין לי עד רגע זה הסבר לבחירה בשורש תוח ולצורת המילה, ייתכן שאיזושהי מסורת של הגיעה של הפועל היטיח בדגש, ואולי בראשית שנות ה-40, שמאז המילה, זו הייתה תקופה שחידשו מונחים בתחום הצבאי, ככה נראה לי, ייתכן שמישהו הגה את הרעיון הזה של מטח, אבל זה עוד דורש בירור, ואילו בנוגע למטס ומשט, נראה שאפשר להסביר. המשבצת שבה היו אמורות להשתבץ כבר תפסו המטוס, שחידש ביאליק, ומשות המקראית, גם צורות אחרות של שם הפעולה נתפסו, שיט המקראית לצד טייס, גם היא מחידושי ביאליק, וכן טיסה, והמילה השיטה כמובן הייתה תפוסה. אפשר לשער שתרמו לבחירת המשקל בעל המם, גם, ואולי בעיקר, מילים קרובות בעניינן ובצורתן, מצעד ומפגן. האחת עתיקה במשמעות חדשה, והשנייה חדשה, שתיהן נכנסו לשימוש בשנות ה-30 של המאה ה-20. מה חשבו מחדשי המילים מתח, מטס ומשט על ניקודן והגייתן של המילים? קשה לדעת. ואולם הרושם הוא שהמילים הגיעו אל הדוברים בשתי תנועות אבן שושן נקדן בפתח ודגש, וכך גם הייתה הנחיית ההגייה ברדיו. אל שולחנה של ועדת הדקדוק של האקדמיה הגיעו המילים בשלושה סבבים. לראשונה נדון המטס במאי 1968 בעקבות מצעד יום העצמאות שהוגדר כגדול ב-20 שנות קיומה של ישראל וכלל גם מטסים של חיל האוויר. ושוב ב-1976 וב-1997. בשלוש הפעמים החליטה ועדת הדקדוק על ניקוד המם בשווה, מטס ובהמשך גם משט מתח, כמתבקש מצד השורש. וכך גם ניקדו מילוני התקן, מדן ואחר כך ההווה. נוסף על השינוי בהגיית המילה, מעלה החלטה את שאלת המשקל. וכך אמר בן חיים בסבב השלישי. בוועדת הדקדוק שהחליטה בעבר על הצורות בשווה, הסתמכנו על המילה מצד. אולם לאחר מכן ראיתי שהמדקדקים מסדרים את המילה בשורש מצד דלת. וכן בערבית יש מילה מקבילה שהמם בה שורשית. כלומר, המילה שהסתמכנו עליה אינה בטוחה כל כך. בן חיים גם הציע שלא ללמוד מן המילה המקראית מדנים, שכן לדבריו היא על דרך הארמית, וכן אין תיעוד לצורת היחיד. אם כן, חזרנו לשאלה מה עדיף, השורש במחיר משקל מפוקפק או משקל בטוח במחיר אי התאמה לשורש. מליאת האקדמיה העדיפה את האפשרות השנייה, ושלוש המילים נקבעו על דרך פיינון, כלומר בפתח ודגש, מתח, מטס, משט. ואולם יורשה לי לומר שככל הנראה לא השיקול הדקדוקי הוא שהכריע את הכף, אלא מנהג הדיבור. ההחלטה על ניקוד מתח, מטס, משט, בפתח ובדגש, השאירה מילה אחת בבדידות מוחלטת. מדובר במילה מחל. הראשונה וכנראה האחרונה שנשקלה במשקל מקל נקרא לו. הדיון במילה מדגים היטב את המתח בין השורש למשקל ואת מקומו של הגורם הנוסף, ואולי העיקרי, ההגייה בפועל. ראשית למילה עצמה ולהגייתה בפי הדוברים. משנות ה-40 אפשר למצוא את הצירוף מחל מים במשמעות כלי קיבול. למשל, יש ציטוט מעל המשמר, המכונות מעלות את מי הקידוח לתוך מחל מים בלב חצר המשק. אבינרי בספרו כיבושי העברית בדורנו מזכיר את המילה מחל ברשימה של מילים מקראיות אחרות שקמו לתחייה. הוא קושר אפוא את המילה מהלכת למילה המקראית הסתומה הבאה בצירוף מיכל המים בשמואל ב' י' ז' כף. בדיון באקדמיה בשנת תש"ק ג' אמר דניאל לייבל שזה 50 שנה אומרים מיכל. זו עדות נוספת כי בתודעת הדוברים היה קשר בין מיכל המודרנית למילה המקראית, מיכל כמובן. ואולם ההגייה הרווחת הייתה כנראה בתנועת אה, וסביר שרבים הגו את המילה בדו תנועה אי, מייחל כהגיית האשכנזים את הצירי, הגייה הנשמעת עד היום.
ואומנם אבן שושן במילונו משנות ה-50 מנקד מחל בצרי מלא. ומן המילה, כפי שהיא הלכה, בעברית החיה להיבט הדקדוקי, כלומר לשאלת השורש והתאמתו למשקל. בשנת השקג, כ"ג, 63, הובאה למליאת האקדמיה ההצעה לנקד את המילה בשווה ובקמץ, מן השורש כ"ו-למד, על דרך מצד, וכך גם הוחלט. האפשרות השנייה הייתה לנקד בצרי ובפתח, על דרך הכפולים, כלומר מן השורש כ"ו-למד, כמו המילים מרב ומסב. לכאורה, להחלטה לא הייתה השתמעות מבחינת ההגייה, ואולם בוודאי לאנשי התקופה, האשכנזים שבהם, צרי ושווה היו ישויות שונות, ובעיקר הניקוד החדש לא עלה בקנה אחד עם הרגל הכתיב ביוד, שלא השתנה עד היום הזה. בחיפוש בגוגל יש רוב לכתיב ביוד, ביוד לא רק של מחל, אלא גם של מחלית. אלא שבאותם הימים, לשיקול מה נוהג בציבור הייתה חשיבות פחותה בעיני המחליטים. כאמור, בשלב מאוחר יותר, בניין האב מצד קרס, וכך נותרה המילה מחל תלויה באוויר, גם ללא בסיס צורני וגם ללא התאמה להרגל הכתיב, ובמידה מסוימת גם לא להרגל ההגייה של המילה. נדמה לי שראוי להעלות כאן נקודה נוספת. כל זמן שאין במקום של הדגש אות מאותיות בית כפי, אפשר לשחק בדגשים בצורה חופשית למדי, וברוב המקרים שהובאו לאל, אכן זה היה המצב. יוצא דופן אחד נזדמן במשקל הפעלה שנדון קודם, המילה הסבה. עד היום לצד הסבה התקנית יש ההוגים הסבה. לסיום הדיון במשקל המם הקצר, העיר כי בעברית בת ימינו יש ניצול לעתים מפתיע של הגווני המשקל לגזרותיו, ואלה מאפשרים יצירת מילים שהן במהותן שוות שורש ומשקל. מצג כדין לצד מצג על דרך מיטב, מצב, מצב ומצב, לצד מדע שירשנו מן המקרא נתחדשה מדע, ולפני ימים אחדים הציע מי מן הציבור לקבוע תמורת טרמפ מיסה. לומר לך שגם בתודעת הדוברים גדול כוחו של המשקל מכוחו של השורש. מילים נוספות שנגזרו שלא בהלימה לגזרת שורשן נדחו בתחילה באקדמיה והוצאו כנגדן חלופות תקניות, ואולם ברבות השנים התמעטו האנשים ששימור השורש המקורי היה בראש מעייניהם, והמילים אושרו באקדמיה, ובהן השלישייה גיבוי, מיסוי ועיתוי, המילה יישום והמילה תובנה. העברית בת ימינו הולכת בעניין זה בדרך שהתוו לה המקורות, ודומה שאין להצטער על כך. תודה רבה.